יאללה, תן לנו את זה, תן להם עוד אחד. רק מגיעים וזה עוד אחד, לא ישנים וזה עוד אחד, אם מטפסים אז זה לא לבד, תן להם עוד אחד. רק מגיעים וזה עוד אחד, לא ישנים וזה עוד אחד, אם מטפסים אז זה לא לבד, תן להם עוד אחד. לכל מי שחשבו שנגמר, בוא נוציא את הסירים, נאכיל את המפר. אני כבר מתכנן את הלוז למחר, כי הזמן שלי יקר והדם שלי קר. העיקר אני לא מתעסק בשולי, מה קשור אני ממשיך בשלי. יש עוד המון אחרים בכללי, אבל לא כולם באו מאותה חללית. וזה עוד אחד לנשמה, עוד אחד לרשימה, עוד אחד לא מפרגן זה בסדר, זה לא ישנה עוד שנה, על זה בזמן השינה. עוד אחד חם וזה עוד מעט שם, אני עוד דקה כמו הרמב"ם. זה לקח לנו לא מעט זמן ואיתנו יש לא מעט גם שמאמינים שזה לא סתם. אוקיי, נותן לחזון הזה 100 מ-100, רואה אותו מולי אני כמעט נוגע. מישהו שאל אותי מה הסוד, בתכלס אחי גם אני לא יודע. תפסנו ברק בבקבוק, יודעים אני ראפר זה רק מהלוק. אם לא שמעתם ממני זה רק כי הייתי עסוק. לא אכפת לי אם דלת נסגרת, נבוא להם מהתקרה. יש פה כאלה שלא מפרגנים וממילא בסוף לא תהיה לך ברירה. לא אכפת לי אם יש לך עוקבים או שיש לך כותבים. צבא של בוטים מגיבים. יש איתי את הקהל מלמטה, אם עוד לא הבנת בסוף זה אנחנו קובעים. אוקיי. תן להם עוד אחד בול הפנים, הם לא מוכנים לזה לא מוכנים. עבדנו מלא למלא יומנים, קצרנו פירות שגידלנו שנים. הם לא מוכנים לזה לא מוכנים, דאבל טיים על הרגליים, שם אחד על הקיריים, אני לא כאן לבינתיים. הם מריחים אותי בה, אולי זה האורה, אולי הזיעה. וואלה השגנו הרבה, זה לא לדיון וזה לא לדעה. מה שעשינו בחודש, מכיר אחרים לא עשו בשנה. הסוד זה שאין לזה סוד, זה פשוט עבודה. יצאתי לקרב מצויד במילים, כתבתי את הוורסים מבין הטילים. יש לי צוות של פרטיזנים שעובדים כמו נמלים. בא להם כמו מתנקש, תעשייה עולה על מוקש. מנסה לשמור על הזה, נותן בראש כשזה מתבקש. יאללה הזמן שלי בא, אז תביא לי את כל ההוגה. ליגה אחרת זוכרת הדרך או ראש אתה כמו בשיעור נהיגה. לא קיבלתי מלגה, לא קיבלתי שום גב. עוד כמה שנים אני עושה לחצי מהז'אנר וידוא הריגה. איך כבר עוד אחד וואי וואי, אני לא עוד אחד וואי וואי. לא למדנו מתי די, אם יש אייפ אז הוא בא עליי. מה שהתחיל מהאחות של המחט בסוף עוד יגיע לכל המדינה. בזירה הם קוראים לי ג'ון, כי אני לא רואה שנאה. כי אני לא רואה שנאה, אני רואה מטרות. לפעמים זה דרך דמעה, לא הכל בא באיזי, לא הכל בא בזמן. אם אני בא להרים ותהיו בטוחים שלא דגל לבן, כן.